יש, מקליט, ברוך השם. טוב חבר'ה, יש לנו תרגיל, רק תעזרו לי עם העכבר חבר'ה, כי קצת קשה לי. מאיזה שנה זה? 2018. קיץ 2018, מועד ב', שאלה 8, כך. חבוד. אוקיי, בשאלה כאן יש לנו, כמו שאתם כבר ראיתם בפתרון, גם קטע של מגנטיות וגם תעודה. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. מקור מתח חילופין בתדר של 2.7 קילו. אז זוכרים מה אמרתי? לסמן דברים באדום ובכחול, מה שקשור לחשמל ומגנטיות. כחול חשמל, אדום מגנטיות. בסדר? אז הנה, יש לי כאן תדר, יש לי גודל קבל, ואומרים לי שיש אלקטרומגנט. מה זה האלקטרומגנט? הוא אומר שבעצם הוא מורכב משלושה חלקים. יש לנו סליל עם ליבה, יש לנו חלק שסוגר את המעגל, הוא קורא לזה יוק או אולה, ויש לנו גם כמובן חריץ אוויר גדול. בואו כבר נכתוב את הנתונים. הוא אומר לי F שווה 2.7 קילו הרץ. לאט לאט. הוא אומר בנוסף C שווה 1.1 מיקרופרד. אוקיי. בנוסף, חבר'ה זה מפריע. הוא אומר N שווה 200. N שווה 200. התנגדות של הסליל, התנגדות הפרזית של הסליל, RL שווה 1.7 אום. אוקיי. מה עוד הוא אומר לי? כתוב, התנגדותו החשמלית של הסליל 1.7. נכון. הוא אומר, הליבה והעולה עשויים חומר פרומגנטי בעל חדירות יחסית של 1200. כלומר, זה אותו חומר. חבר'ה, מה ההתלהבות? אף פעם לא הייתם בזה? לא, מספיק, יאללה. אוקיי. מה עוד הוא אומר לי? אורך מסלול השטף המגנטי בליבה. ובעולה יחד, ללא מרווח האוויר, הוא עושה לי אפילו הנחה. הוא אומר, תקשיב, כפרה זה לא שלושה נגדים מגנטיים, זה שניים. כאילו אני לוקח את כל הברזל בתור גוש אחד, וחריץ אוויר אחד גדול. רואים? מה הנתונים הוא אומר לי את זה? אז אני יודע ש-L1 שווה 0.2 מטר, שטח חתך A שווה, יפה, הוא גם נתן את זה כבר במטר מרובע. מישהו חד עין קולט שבעצם היה כתוב פה 3 סנטימטר מרובע. והוא המיר את זה למטר מרובע. אוקיי, יש לי מיו R של הברזל, יש לי אורך, יש לי את ה-A, אוקיי? זה צועק עד לב השמיים, מה לעשות מזה? למצוא את RM של הברזל, RM1. אוקיי? RM, אחד זה של הברזל. סליחו לי שלא עשיתי טבלה, אבל בינתיים זה יש לי נתונים רק על הברזל. על האוויר אין לי עדיין כלום. אז הנוסחה אומרת, 1 חלקי מיו 0, מיו R1, L1, A1. אני אחסוך קצת לכתוב את המספרים. תנו לי בבקשה את התוצאה. 1 חלקי הנרי. יש אישור לזה? כן. מצוין. זה RM1. אוקיי. מה אני עושה עכשיו? אני קולט שיש פה מעגל חשמלי ומעגל מגנטי. את כל הדברים אני כתבתי, יש לכם, זה גם יהיה לכם מוקלט וכולי. אני אמחוק מאוד מהר את הלוח, כי אני רוצה שכן יהיה לנו את השני הסרטוטים. ברשותכם, בואו נעשה סרטוט חשמלי מתאים, ואז נראה מה הוא רוצה מאיתנו. הסרטוט החשמלי המתאים, ואני אכניס בתוכו גם את הנתונים, נראה ככה. יש לי קבל, ובמקביל אליו יש לי סליל עם התנגדות. הנה C, הנה L, והנה RL. את הסליל, בשביל אולי להדגיש לכם, אני מסמן אותו בצבע אדום. כי ממי הוא מושפע?
הוא מושפע מהמעגל המגנטי. אוקיי? אני עדיין לא יודע את הסליל, ואנחנו מכירים, יודעים כבר שיש פטנט איך לחשב את ה-L. אם אני יודע את ה-RM, לא יודע עדיין את ה-RM total, אבל אתם מבינים לאיפה אני חותר. אז יש לי C, אמרתי, 1.1 מיקרופרד, זה 1.7 אום, ויש לי התדירות של הדבר הזה, 2.7 קילו הרץ. מצוין. מה עוד? ומעגל מגנטי, אני אסרטט אותו גם פה. הנה RM1 שאנחנו יודעים אותו, הנה RM0 שכרגע אני לא יודע עדיין כלום, אבל הוא חי וקיים, ופה יש לי N כפול I, זה הקמם שלנו. כאשר N הוא אמר לי זה 200, אז אני כותב שזה 200I. יופי, ו-RM1 אני גם יכול לקחת אותו, זה כבר 0.442 10 בשישית 1 חלקי הנרי. וכמובן פה יש לי פי, ופה יש לי את I קו. אוקיי, עד לכאן סידרתי את מה שיש, רואים? אין משהו מיוחד. אני יכול למחוק שם גם את הלוח, שיהיה לנו מקום. משה, תגלול בבקשה רגע שנראה מה בכלל אומרים. סליחה, יוסי. א', מה השעות האלקטרומגנט בנקודת העבודה שבה המעגל החשמלי בתעודה? הופה. הוא אומר תעודה, ישר אוטומטית לאיפה אני הולך? לנוסחאון. איפה בנוסחאון? אני רואה שהמעגל שמתאים פה זה מעגל מקבילי מעשי. אוקיי? איזה עמוד זה? הנוסחה? זה המקרה פרטי. זה מופיע למטה למטה, נכון? 26 למטה, נכון? רגע, אבי, למה אתה הולך בגישה הזאת? למה שלא נלך בגישה של מגנטיות? הוא רוצה את L? L שווה N בריבוע חלקי RM total. לא קשור. אם אני רוצה לפתור את זה, אני קודם כל צריך לדעת את RM total. אז קודם כל, גם אם אתה חלמת על זה, זה לא רלוונטי. זה דבר אחד. עזוב את הקטע של שתי תוצאות, לא קשור. דבר שני, איך אני מקשר תעודה לנוסחה של מעגל מגנטי? אז לא, אבי, אבל ראינו תרגילים ככה. בסדר, אבל זה לא נכון במקרה שלנו. אז זה כרגע פסה. זה מפריע. אוקיי, ולכן אם הוא אומר שזה תעודה, יש לי נוסחה שאומרת ככה. אומגה 0 שווה, איך זה הולך שם? 1 חלקי LC פחות RL בריבוע, חלקי L בריבוע שורש. נכון? ככה הנוסחה. עכשיו, הנעלם שלי זה L. ואגב, אפשר לראות ש-L מופיע פה, L בריבוע ו-L, אחלה מתכון למשוואה ריבועית. אבל, חלקכם בטח יסתבך עם הסולב, כי הנעלם מופיע פה גם פעמיים, וגם במכנה, וגם עם קו שבר, אז המחשבון נחנק. מה נעשה? כבר ראינו את זה. נעזור לו קצת. אז תגיע למינוס 99 ואחרי זה 99. בוא נראה. רגע, מישהו עשה סולב ככה וזה עבד לו בסדר?
אוקיי, אז בואו תעזרו לי, כך. בואו נשים את הדברים בנוסחה. אני בכל זאת, למרות שאתם אומרים שזה כן עובד, אני מניסיון, אני לא לוקח ריזיקה, אני בכל זאת אעלה בריבוע את שני האגפים. זה גם יעזור יותר מהר למחשבון לפתור, אז כשאני מעלה בריבוע זה יוצא אומגה 0 בריבוע, שווה 1 חלקי LC פחות RL בריבוע, L בריבוע. אז נראה לי שכולם עברו בלי להתעלף. עכשיו, מה זה אומגה? זה 2 פאי F. אז אני כותב פה 2 פאי כפול 2.7 10 בשלישית, כל זה אני דוחף בסוגריים בריבוע. בוא תתחיל חכם לכתוב, תעשה סוגריים. 2 פאי, כל הדברים האלה, 1 חלקי, עשיתי קצת צפוף, ברשותכם אני אשאיר מקום. 2.7 הקבל זה 1.110 מינוס 6 L פחות 1 שווה קו שבר, קו שבר, קו שבר, 1, יפה, תרד למטה, 1.1, זריז, זריז, 1.1, אקספוננט מינוס 6, יפה, כפול x, כפול אלפא x, יופי, טוב מאוד. רגע, חבר'ה, עושים על הלוח. פחות חבר'ה זה מפריע וגם ההפרעות שלכם מוקלטות, חוסר טקט וחוסר שכל. עכשיו כתבת הכל טוב ויפה, אני צריך למצוא פה שני פתרונות. אוקיי? בוא נציב מינוס 99. לא צריך. לא צריך. תעשה מה שעשית בסדר. תעשה מינוס 99 שווה, אתה בעצם הולך לחפש את הפתרון הכי שמאלי שיש. אוקיי? שווה, קיבלנו L שווה 3.155 מילי אנרי. אוקיי. תעשה עוד פעם שווה, תעשה עכשיו 99, לא, אל תמחוק, 99 שווה. אוקיי, רגע, סבלנות. יא חביב, והדרת פני זקן, יש לי עדיין זקן, רגע. תעשה עוד פעם שווה, תעשה 999, אני מלמד אתכם איך למצוא את הזה, רגע, לאט. שווה, חכה, אני יודע, הוא ייתן, רגע. אמרתי לו, לך תחפש ימינה, ממש ימינה, הוא עדיין תקוע על אותו דבר. כנראה שהתוצאה, אני צריך לחפש את הדווקא יותר בצד שמאל, בקיצון השני. תעשה שווה. לא, תעשה עוד פעם שווה. תעשה מינוס 999. שווה, בוא נראה אם הוא ייתן. לא, זה השני, גם לי. עוד פעם שווה. תעשה 99 אולי איזה. בוא תעשה מינוס 99, כן. תעשה שווה, רגע, שווה עוד פעם. שווה. מינוס. 9999 שווה. הוא לא ייתן כי, רגע, שנייה. זה קצת... אני יודע. הבעיה היא איך אני אומר למחשבון, לך תחפש את הפתרון השני. תעשה 99. זה העניין. 99 כי זה במיקרו. זה מה שיצא לו. נכון, זה מיקרו, אבל איך אני... 999, עוד אחד. מינוס, אבל לא עוד זה. מינוס? כן. שואל, תעשה שווה. לא, מינוס 9, 10 פעמים. אז איך עושה חצי מזה? תמחוק, תמחוק, חבר'ה, תפסיקו להתלונן. All clear, כן, תעשה הכל. בוא נתחיל לכל מחדש, אני אסביר לך גם למה. עוד פעם, תעשה סוגריים, צ'יק צ'ק. 2 פאי כפול 2.7
אקספוננט בשלישית, סגור סוגריים בריבוע, אלפא שווה קו שבר 1.1 10 מינוס 6 תצא פחות 1.7 בריבוע. מה יש? מה קרה? תכף נתקן, לא קרה כלום. אלפא X בריבוע, יופי, עכשיו רגע, שכחת פה לשים, תחזור לכאן חכם, עוד רד למטה, יופי, כפול, לא, לא, כפול X. לא בריבוע, נכון? לא, פה זה לא בריבוע, עכשיו תעשה Shift Solve. רגע, עכשיו בוא ניתן לו על ההתחלה, מינוס 969, תתתה. כן, שווה, לא הולך, נתקענו, ואנחנו צריכים להגיע לשני פתרונות, לא יודע, לא מצליח לי עם המחשבון, מה נעשה? נפתור, ידני, אז חצי עבודה כבר יש לי, אוקיי? לאט לאט, אוקיי, פתרון שני, מה אני עושה איתו? נתחיל לפתור. איך עושים את זה? עכשיו, לא להיבהל, אנשים רואים פה את זה, זה מפלצת. חבר'ה, זה מספר, אוקיי? בוא בבקשה, תצא מזה, תעשה all clear. אפילו אתם תעזרו לי. כמה זה 2 פאי כפול 2.7, כל הדבר הזה. 16,994.7. אז רגע, שנייה, שיהיה לי מקום לפתור, ברשותכם את התוצאה, אני בינתיים כותב פה. זה 3.155 מיליאר. זה כבר יש. אוקיי, חצי עבודה יש. אז בואו נראה, כמה אמרתם זה שווה? 1.6964. חבר'ה, אל תביאו לי, תנו לי את זה בקילו, כמה אמרתם? 16 כמה? יפה. 16.964, 10 בשלישית? יפה. לא אמרנו. זה כבר בריבוע, לא? לא, זה לא בריבוע. נו חכמים, תביאו לי זה בריבוע. 280. בסדר, נו, 200 ו... 287.8. 10 בשישי. תודה רבה. אוקיי. כמה זה 1.7 בריבוע? 2.9. עכשיו מה עושים? הפסיק לתורת חשמל. מה עושים? כן, אני עושה מכנה משותף. כאן יש לי 1.110-6L, פה יש לי L בריבוע, אז אני מכפיל את כל המשוואה הזאת ב-1.110-6, L בריבוע. לא. עכשיו תראה, הנה, עכשיו תראה מה יצא. בשבילך אני עושה את זה בכוונה בצבע אדום, שתראה מה ההבדלים. אולי יש לנו יותר קל. רגע. איפה המיוט נעלם לי? לא עכשיו, לא עכשיו. מה זה? הנה. מה קרה היום? טוב, לא יודע למה השלט עושה בעיות. חבר'ה, מספיק! מספיק!
עכשיו, אני מכפיל את שני האגפים בדבר הזה. 1.1, 10 מינוס 6, L בריבוע. עכשיו, כשאני מכפיל את האדום הזה בשבר, תראו מה אני מקבל. שווה 1.1, 10 מינוס 6, L בריבוע. ולמטה זה 1.1, 10 מינוס 6, L. כן. פה למטה, מינוס 2.89, אם אתה רוצה שזה כזה צפוף, רציתי לסגור את המקרן, לא הולך, כפול 1.1, 10 מינוס 6, L בריבוע, שהוא קצת צפוף, ופה למטה, L בריבוע. עכשיו זה נראה לכם בלגן בלגן, אבל תראו מה יוצא. אפשר להכפיל את כל זה ולקבל מספר. בן אדם חכם רואה ש-10 מינוס 6 ו-10 בשישית מצטמצם. אז אפשר לעשות 287.8 כפול 1.1. כמה זה? 58. תודה רבה. L בריבוע. נקסט. פה תסתכלו טוב. 1.110 מינוס 6. ו-1.110 מינוס 6 מצטמצם. יותר מזה, L בריבוע ו-L מצטמצם. מה אני מקבל? L מכל הבלגן. פחות. פה, מה יוצא לי? L בריבוע ו-L בריבוע מצטמצם. ואז אני מקבל, תעשו לי בבקשה, 289 כפול 1.110 מינוס 6. כמה זה יוצא? 3.179 כפול 10-6. אוקיי. האמת שעכשיו זה כבר מסודר כמו כמעט משוואה ריבועית. סתם בשביל הספורט, אין לי כוח לסדר. בוא נדחוף את זה לסולב. בוא, תתחיל לשים בבקשה. 316.58 x בריבוע, אלפא x. יפה, בריבוע, אלפא שווה. אלפא שווה, כן, אלפא איקס. זה לא חכם מה שאתם עושים. אנחנו כרגע פותרים, ואתם זורקים את התוצאה. איפה? אין שכל היום. שאני מבקש להקריא, תקריאו. דרבנקו. שיפט סולב. מינוס 99. שווה. הייתם? יש תוצאה שונה. מזל. חכה רגע. 3.182 מיקרו הנרי. תעשה עוד פעם שווה. תעשה עכשיו 99 בבקשה. שווה. וקיבלנו את התוצאה. אוקיי, שתי התוצאות. מי ששם לב, אגב, מקודם על המסך היה כתוב L פחות R, לא היה כתוב 0, פלוס 42. זה מספר מאוד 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 קטן. אז אפשר להגיד בשקט שזה התוצאה. כנראה בגלל שההפרש הזה הוא עדיין קיים, מקודם שהכנסנו לו לסולב, הוא לא הצליח. לא יודע למה. אין לי איזה תשובה. על כל פנים, חבר'ה, יש לנו שתי תוצאות. פתרנו את סעיף א'. שאלות על זה קודם כל. אוקיי, אין שאלות. עכשיו סעיף ב', בינתיים שתי מעתיקים. מעגל מגנטי מתאים לתיאור התכונות המגנטיות של האלקטרומגנט. רגע, תשים את העכבר רגע הזה שנראה את ההמשך. רק כאשר אורך מרווח האוויר קטן מאוד בהשוואה לאורך המסלול השטף המגנטי. זה ניסוח על הפנים. מה? בסדר, הוא עשה עם הנוסחה הכללית והגיע לזה ברור שעם המשוואה. אני מסכים שאם אני מעביר אגף, זה כבר יש לי מוד מיוחד בשביל זה. אמרתי אבל בכוונה לאלה שכבר נגמר להם האוויר, יותר מדי קשה להגיע גם לפה. אתה צודק. ודאי שאפשר.
זו? זו השתמשת? זו דרך אגב ארוכה פשוט. אז היה צריך לחלץ פעמיים. אוקיי. אוקיי. תראו, יש לכם את הנוסחה בעמוד 25 למטה. אם אתם זוכרים, זה כבר עזר לנו פעם. אוקיי, שזה נכון עבור תעודה מקבילית. בסדר? ניב, שיהיה בריא, הציב את הדברים. את XC הוא יודע למצוא. את RC, אנחנו, הוא 0. אז יוצא ש-XC, כאילו יוצא 1 חלקי XC שווה ל-XL. שהוא כרגע נעלם, RL אני יודע, XL נעלם, הוא מצא קודם כל את XL, ואז אחרי זה חילץ את L. בסדר, האמת? יותר טוב. יותר חכם. מה שאתה אמרת יותר חכם. למה? למה, למה? הוא מצא שני ערכים ל-XL, בלי בעיות של אלגברה, יש כאלה רואים את זה, הם מתחילים לראות להם הידיים. לגיטימי. אם הוא מצא דרך שהמחשבון נותן לו אוטומט שני XL'ים, בסדר, אחרי זה ימצא שני L'ים, מה יש? לעבור מ-XL, הקשר. זה פשוט. כאילו מי שפוחד מדבר כזה, אז אוי ואבוי לי. בסדר? אז נכון. הדרך שאתה אמרת, יותר טובה. מצוין. על כל פנים יש לנו שתי תוצאות. עכשיו, מה הוא אומר? מעגל מגנטי מתאים לתיאור התכונות המגנטיות של האלקטרומגנט רק כאשר אורך מרווח האוויר קטן מאוד בהשוואה לאורך מסלול השטף המגנטי. אני צריך שהחריץ אוויר יהיה יחסית קטן. זה בעצם מה שהוא אומר. טוב, מה רוצה מהחיים שלי? הוא אומר, תקשיב, לאיזה אורך יש לכוונן את מרווח האוויר שבין העליבה לעולה כדי שהמעגל החשמלי יהיה בתעודה. למה הוא אומר את זה? יש לי פה שני תוצאות של אלים. איזה אל לקחת? צריך לכאורה לקחת את שניהם. לבדוק עכשיו, לפתור את המעגל המגנטי פעמיים. למצוא שתי תוצאות של מרווח אוויר. הוא עושה לנו פה סוג של ספוילר. בוא אומר, תדע לך, שבאחד התוצאות אתה תקבל שיהיה חריץ אוויר די גדול. לא חביבי, זה יפה על הנייר, זה לא שווה כלום מבחינתי. תפסול את הפתרון. לא הבנתם? בואו נפתור. אז אחרי שיש לי שני אלים, הוא בעצם רוצה לדעת מה צריך להיות גודל החריץ אוויר. החריץ אוויר כמובן הגדול. איך נעשה את זה? צריך עכשיו לקשר את אל למעגל המגנטי. איך עושים? אל שווה n בריבוע חלקי RM total. אני יכול למחוק פה, חבר'ה? יש? בכל זאת ננסה לסגור את זה, זה ממש מעצבן אותי. תוקע לי את כל ה... כנראה החמאס טיפלו גם בסוללות שלו. זהו. לא יודע, לא עובד. אוקיי, לא לחבות, לא לחבות. תכף אני אסדר את זה. אז בואו נראה. L, יש לי שני L'ים. L1 ו-L2. L1 שווה N בריבוע חלקי RM total, נקרא לזה גם 1. כי הולכים, אתם מבינים שהולכים להיות לי פה שני RM total. בסדר? מכיוון שיש לי שני סלילים. אוקיי? אז פעם נעשה עבור התוצאה הזאת, פעם עבור התוצאה הזאת. שלא נתבלבל, אני אעשה את זה באדום ואת השני בירוק. סתם, שיהיה לי סדר. L2 שווה N בריבוע חלקי RM total 2. אוקיי. עכשיו, מה זה RM total? זה RM1 ועוד RM0. ברשותכם, בואו קצת נעשה חיים יותר קלים. L1 שווה 3.155, 10 מינוס 3, כמה n שווה? 200? 200. כן, כתוב לי, 200 בריבוע. RM total אפשר לשים 0.442, 10 בשישית ועוד RM0. RM0 אדום, בסדר?
ואותו דבר בדיוק, אני אעשה גם כאן עבור התוצאה השנייה. 3.182, 10 מינוס 6, כאן זה 200 בריבוע, פה זה 0.442, 10 בשישית, ועוד RM0 ירוק. בסדר? מה שאני מבקש, עכשיו תהיו חכמים, מהר, תנו לי בבקשה תוצאה RM0 אדום, RM0 ירוק. רגע, בוא תן רגע לאנשים עוד קצת. מה קרה היום לשלטים? שום דבר לא עובד. אופה. רגע, שנייה. שנייה, שנייה. שהצלחתי קצת לסדר פה. השתבח שמו. כן, אדום כמה יצא? 12. אדום, אדום? כן. 12 נקודה? 236. כן. עוד מישהו מאשר את זה? כן. יופי. תנו לי בבקשה גם RM0 אדום. ירוק, סליחה. בתשיעית? תבדקו. וואו. אז זה כבר כנראה תוצאה שהולכת ליפול. למה? אני רגיש שזה 10 בשישית. מה זה 10 בתשיעית? זה כבר יותר מדי. זה כנראה יהיה חריץ אוויר ענק. אני כבר רואה מה התוצאה. בוא נוכיח. בסדר? הנה, זהירות. זה 10 בתשיעית. לא הולכת לאיבוד. אוקיי. עכשיו יש לי את המיעון, את ההתנגדות מגנטית של החריץ אוויר. זה עדיין לא מה שהוא ביקש. מה הוא רצה? את גודל החריץ. איך נעשה? נשתמש בנוסחה, תסתכלו. זה 1 חלקי מיו 0 כפול... כמה זה מיו R של אוויר? 1. אז ברשותכם נכתוב כבר קצר ולעניין. רגע, מה אני צריך לעשות עכשיו? רגע, שנייה. מה הנוסחה אומרת? 1 חלקי מיו R כפול מיו 0. או יופי, זה חיכיתי לשמוע. L 0 ו-A. כמה A? A יושב שם, 3 כפול 10-4. 10-4 שווה 12.236, 10 בשישית, ובדיוק אותו דבר, אני אעשה גם לשני. זה 12.57, 10 בתשישית. רגע, נשים את הנוסחה קודם, חכם. 1 חלקי מיו 0 כפול 1, פה זה L 0 ירוק, חלקי 3, 10 מינוס 4, שווה 12.57, 10 בתשיעית. תנו לי בבקשה L 0 ירוק, ותנו לי L 0 אדום. כן. ירוק כמה? 4.896. 896, מה? מטר? מטר. יצא 4.738. לא משנה. שימו לב, אפילו לא צריך להסתכל. מה זה? זה לא חריץ אוויר. זה הגרנד קניון, חבר'ה. זה ענק. ודאי שהפתרון הזה נפסל. ראינו את זה כבר פה. הנה, בשבילנו, בשביל ההוכחה. אז ודאי שעוד פעם, מבחינה חשמלית, יש לי שני סלילים. שיכולים להכניס את זה לתעודה. בחינה פרקטית בשטח, תודה רבה.
עד שהוצאנו את המיץ, עד שמצאנו את התוצאה, היא לא רלוונטית, אי אפשר לבנות את זה, כי זה לא חריץ אוויר. מה זה? זה ענק. אין לזה שום משמעות. שאלה לא קלה. שאלה לא קלה. שזה אנחנו עושים אותה היום. לא בסדר, לא קלה. יש לי בעיה עם הפתרון של ה-RM0, תבדוק שלא פספסת את אחד החזקות כמו שצריך, או בריבוע. הרבה פעמים בריבוע אנשים שוכחים, הלך כל התרגיל לפח. זה נחשב להם קשה שלנו, נכון? כן, כל התרגילים של היום הם תרגילים קשים. זה התרגיל ספתח. זה רק קרמטה שהייתה. בדיוק. שאלות? אין שאלות? תעצור.